עכשיו אנחנו באשר לשיא שאנחנו שוברים בצריכת החשמל, לפני כשעה יותר מ-12,900 מגוואט. שלום לאורן הלמן. שלום, ערב טוב. סמנכ"ל רגולציה, קשרי ממשל ותקשורת בחברת החשמל. אז איך זה נראה אצלכם? אובך, כמו אצל כל אחד. אתם יכולים לקרוא את השעונים? כן, כן. אנחנו מצליחים כי זה בחדרים, כמו שאמרו קודם במד"א, אבל העומס חום כבד מאוד עם אובך, שיצר בעצם מקונסטלציה שאנשים כנראה הגיעו הביתה סביב השעה 3, אז היה גם שיא הביקוש לחשמל, הדליקו מזגנים ושברו את השיא שנשבר רק לפני חודש וחצי. זאת אומרת, השימוש במזגנים היה גבוה מאוד, שימוש הפרטי, 12,905 מגוואט, בפעם שעברה זה היה 12,800, לפני חודש וחצי בשיא החום, בחום הכבד שהיה אז. ועמדנו בזה בכבוד. זהו, אבל עמדתם בכבוד, אין סכנה שהחשמל ייפול איפשהו? נגיד ככה, מערכת החשמל תלויה בפגעי מזג אוויר, אין 100% בחשמל. כרגע אין לנו שום בעיות משמעותיות במערכת החשמל, שזה נובע מהיערכות טובה של חברת החשמל, וגם אם יהיו, כי הסיטואציה הזאת של אבק עם חשמל לא עושה טוב למערכת החשמל, זה יכול לייצר קצרים וכו'. כרגע אין לנו את זה, אבל גם אם יהיה, הצוותים שלנו ערוכים, גם החברה ערוכה במתכונת מיוחדת כדי להתמודד עם תקלות במידה ויהיו. אנחנו יכולים להיות רגועים, יש לנו גם בערך 1,000 מגוואט רזרבה, שזה מספיק. הכל בסדר. אנחנו מקווים שכך יימשך. תודה. אורן הלמן, סמנכ"ל רגולציה, קשרי ממשל ותקשורת בחברת החשמל.